הכי הכי סודי בישראל, בכור הגרעיני בדימונה. ואנונו מכניס איתו מצלמה, מסתובב בלילות בין המכונים, בין המעבדות, בתקומות שאסור לו להיות בהם, ומצלם מאות מאות תמונות. במלחמת לבנון הראשונה הוא הופך לאנטי-ישראלי, ואנונו מפוטר מהכור בדימונה, ועוזב את הארץ עם מאות התמונות שלו של הכור מבפנים. ב-1986 מרדכי ואנונו יוצר קשר עם עיתונאי מהסנדיי טיימס בלונדון. He was someone who said he'd worked right inside the plutonium separation plant helping to fabricate atomic weapons, who had taken photographs of the machinery, and who had lots of information about how much material was being processed and so on. מוסר לו את הצילומים מהכור ואת המידע שעצר במוחו בסנדיי טיימס המומים. הם מתבססים על מומחי גרעין שקובעים שעל סמך המידע שהוציא באנונו, מדינת ישראל היא מעצמה גרעינית עם קרוב ל-200 ראשי נפץ גרעיניים. כאשר הסנדיי טיימס מנסה להצליב את המידע שמסר לו באנונו, מבינים במערכת הביטחון בישראל את עומק הצרה. ראש הממשלה, שמעון פרס, מחליט לשלוח את המוסד למבצע יוצא דופן, מבצע קניוק, לחטיפת טכנאי הכור הגרעיני באנונו, והבאתו לישראל למשפט. So what was your reaction? Very negative. What did you do? But I thought it should be done. We put him to trial. Kidnap him. My lady, I can go into all the processes. I'm unwilling. I don't see any reason to do so. The fact is that he was brought to trial. צוותים של המוסד יוצאים לחפש את ואנונו, ולבסוף הוא מאותר בלונדון. במוסד שולחים אז את שריל חנין בנטוב תחת כיסוי, המטרה לפתות את ואנונו באמצעות אישה אל המעצר והסגרה לישראל. במרכז לונדון, בבחינה שריל, סינדי וואנונו מתבונן בחלון ראווה. אלא שאז מתעוררת בעיה. ישראל לא רוצה לבצע את החטיפה של המוסד בבריטניה, ההכרעה שנלקחה בידי ראש הממשלה שמעון פרס, לבצע את החטיפה של ואנונו ברומא. ב-30 בספטמבר 1986 מגיע ואנונו לדירה של שריל ברומא, אלא שבמקום מפגש עם שריל, קופצים עליו שני לוחמי מוסד, מזריקים לו חומר טשטוש, מעבירים אותו במכונית אל החוף, ואז בסירת מרוץ מהירה אל ספינת מסע של חיל הים הישראלי, ומשם לבסיס חיל הים באשדוד, ואז אל המעצר. 40 יום הוסתרה החטיפה של ואנונו בסוד בישראל. בדיון בערכת מעצרו בבית המשפט מצליח ואנונו לכתוב על כף ידו את ההודעה הזו: ואנונו מרדכי נחטף ברומא, איטליה, 30 בספטמבר 1986, הגיע לרומא בטיסת BA British Airways 504. מרדכי ואנונו הורשע בבגידה וריגול חמור ונדון ל-18 שנות מאסר. בשנת 2004 שוחרר ואנונו מהכלא. I am here in the prison, this prison, Ashkelon prison, from October 7, 1986 until today. 17 and a half years, very cruel, barbaric treatment by Israel, spy, Mossad, Mossad, Shabak. ואנונו המשיך לטעון כל השנים שפעל רק ממניעים אידיאולוגיים למנוע את הפצת הנשק הגרעיני ולחשוף את הנשק הגרעיני הישראלי. הכל נגמר, כל הסודות המחור. מה עם סידני, אותה סוכנת פיתוי, היא שריל בנטוב. היא חזרה להתגורר מאז בארצות הברית. היא מעולם לא התראינה על תפקידה בחטיפת ואנונו לישראל. מערכת הביטחון סבורה עד היום שמרדכי ואנונו מסוכן לביטחון המדינה, כיוון שהוא מחזיק ברשותו מידע נוסף על מה קורה שם, בכור בדימונה, מידע שטרם פורסם. ובימים אלה, שבהם דנים בחדשות במאמצי איראן להפוך למדינת סף גרעיני, פרויקט הגרעין של ישראל הוא עדיין הסוד הגדול ביותר והשמור ביותר.
האם גרם במעשיו מרדכי ואנונו מלבד הפגיעה והפגידה בביטחון המדינה גם להעמקת ההרתעה הגרעינית הישראלית, או להפך, זרז את מרוץ החימוש הגרעיני במזרח התיכון? מה שברור הוא שוואנונו, על פי כל הערכות, לא יורשה לעזוב את ישראל בימי חייו.